אסיסי, נשיא מצרים זומן לשיחה אצל טראמפ. על מה ולמה? זה הרגע שחיכינו. כן, אתה חושב? אתה מתרגש מזה. אתה מטיף לרגע הזה כבר שנה פה לפחות. אתה אומר, הגיע הזמן ללחוץ על המצרים לפתוח ברפיח קבוע. זה הסרטון הכי נצפה שלי ביוטיוב אצלך. וואלה. היום יש גם מדד כזה. בתשעה באפריל, הדיקטטור סיסי מובהל אל הנשיא טראמפ. עכשיו, מה אכפת לטראמפ מסיסי? עסקת המאה שלו מעניינת אף אחד, ולדעתי גם הכל לא תהיה. ואם היא תהיה, אז היא תהיה ברמה כלכלית, ואם ברמה כלכלית או אחרת, האחרים ידחו אותה. להערכתי, וזה מה שאנחנו צריכים להשיג, הוא צריך לומר לו, אדון סיסי, אנחנו מחזיקים אותך בחיים. תפתח את מעבר רפיח לגמרי, תן לחצי מיליון לצאת בתוך 10 ימים. מה יש להם לעשות בעזה, ריבונו של עולם? דרך אגב, הצלחנו כבר. סיסי פתח את מעבר רפיח באופן חלקי, ואלפים עוזבים כל חודש. ראיתם שלמשל בטבח שהיה בניו זילנד, 6 מהנטבחים הם צעירים מעזה. איך מעזה הם הגיעו לכבשים של ניו זילנד? אז כנראה דרך המעבר הזה, או בדרכים אחרות, וזה סיסי, והנחיצות של ארצות הברית מבחינתו היא עצומה. זאת האפשרות היחידה לשלום במזרח התיכון. לתת להם לצאת. אין להם מה לעשות בעזה. אז מי יישאר בעזה? החלשים. הם גם ככה חלשים. גם הרמב״ם וגם סון צ'ו, הפילוסוף הסיני הצבאי הידוע, מאה השנייה לפני הספירה, אמרו שכאשר צרים על עיר, צריך לצור עליה משלושה כיוונים, ואת הרביעי לתת להם לברוח. כי אחרת הם ילחמו עד מוות. ואנחנו סוגרים את זה בארבעה כיוונים. למה? כל מה שצריך לעשות זה שהגנרל הדיקטטור סיסי יפתח את מעבר רפיח אחרי 10 שנים. הוא לא רוצה. אז הנשיא דונלד טראמפ ירים לו טלפון ויגיד לו, אדון סיסי, תפתח את המעבר, אחרת לא נשמור אותך בחיים. כי אנחנו שומרים אותך בחיים, ארצות הברית, בכסף, בצבא, הצבא המצרי, ציוד, והוא יעשה את זה. יש לו 100 מיליון תושבים. ומה יורידו? עוד מיליון, מיליון וחצי. והם גם לא רוצים מצרים, הם רוצים ללכת לאירופה. שם אוהבים אותם. אז תנו להם ללכת, מה אתם רוצים? פתרנו את זה? פתרנו ב5 דקות. שיחת טלפון אחת. ויש כאלה שאומרים לבנות אי, ויש כאלה שמדברים... לא, יש מעבר רפיח, והוא צריך להיפתח. הם פותחים אותו כמה ימים בשנה, והם נותנים לכמה מאות מקורבים לעבור, כל מיני דרכונים זרים, כפולים כאלה, אבל לציבור הם לא נותנים. תפתחו אותו 10 ימים, יצאו 500,000. וכי מה יש להם לעשות בעזה?